אז מה אתם אומרים על האיום על ריני? יש לו על רין והוא השתמש בו. אין, אין, זאת המצאה של התקשורת שלך. אתה סתם חתיכת מוקוסקפטי. תקשיב, ומה לו על רין? הוא היה מרסס ממזמן. מה מזמן? הרגע. ממש אפשר לנשום חזק. על רין, אף פתוח על 12 שעות של טבע.